לדרך עם כדור ראשון של אפולוני מסול עם ספוליאריק שמקבל את זה נתן אבי משחרר אותו אל פיירו פיירו ירוץ פיירו יגיע לכדור הזה ופיירו שועט כל הדרך פיירו צריך למסור עכשיו אוליבות הוא בועט הוא בועט הוא מחטיא אני יודע אני לא יודע אם הוא בסוף החליט לבעוט או למסור זה נראה כמו ביתה לא כל כך טובה אבל ראית שסוף המהלך הוא ככה נתחיל אולי לריבאונד הנה קורנו מקפיץ את זה לצד הרחוק לפלניץ' וזו קרן כאן הייתה גם עבירה מה הוא מתכנן מעביר את זה לסונגרן ושוב חזיזה האם תהיה כאן נגיעה הנה נגיעה והנה היד היד הברורה השאלה איפה איפה הייתה נגיעה רואים סור החוצה הנה הוא בועט החוצה אולי דרך ביתה אולי דרך הגבעה פיירו והכדור בעמוד הנה זה בא נבדל, רואה פה נבדל אולי בנגיחה הזאת רגע, עכשיו בנגיחה השנייה הכדור הראשון של צ'רי כדור ענק, פיירו לא פגש אותו מספיק טוב איכשהו זה מגיע שם לחזיס הצליח לברוח פה, מסובב גם את הכדור נהדר העלות הזו של כדור הקרן הנה הסיבוב והנגיחה וההתקפה הזו מסתיימת שיש לו יכולות נהדרות אבל בקטע הזה צריך להיות יותר חד ומהיר הנה חזיזה מעביר את הכדור לסונגרן סונגרן למרכז וזה לא נכנס דין דוד שם יש שם דרישה לעבירה וזה לא קורה הנה הלחץ של פיירו ועכשיו חמאס תנו לו להסתבך תנו לו להסתבך חזיזה מעביר וזה לא נכנס הוא מריח את הטעות חוטף אבל במקום לתת רוחב תסתכל תסתכל מה הוא עושה שלושה שחקנים והוא רוצה לעשות שער מזווית קשה לא, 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 החלטה רעה של חזיזה. החלטה רעה, למרות. קצה יש לו, יכול להיות שהוא עוד לא בשיא הכושר הזה, הביתות עוד לא יוצאות לו נקי. בסמת של קורנו, חזיזה מקבל את הכדור, מעביר אותו, וזה הולך! תודה רבה, אומר חזיזה. ו30,000 צופים. והנה חזיזה. רוצה רוחב, מקבל נגיעה של שחקן כפריסה עם שער עצמי, אבל לנו זה ממש זה לא, משנה. לא אכפת. יודעת. בוא נראה, פיליוטיס. לא, זה פניוטיס כאן, זה הוא, אז זה לא יכול להיות כבר הוא. אבל נגיעה את הבדל של פיליוטיס. זה מישהו נראה. אחר, זה אחד הבלמים. הוא מניח לו את הכדור בול, בול המקום שהיה צריך. דיברת על המהירות שלו, אז פליק זוהר קדימה עכשיו, ומוכשל. לא! תסתכל כאן עדיין אין כלום אין כלום יופה הכדור של קורנו וקורנו מעביר וזה מגיע אל פיירו עם הסיבוב פיירו ועוד ניסיון הרגש שוב זה הכנסת הכדור, זה הנגיעה, כאן פיירו עם כל הגוף שלו מנער את הבלה מעליו ובגלל הנוחות והעוצמה שלו כאן, עכשיו נראה את זה בזווית יותר טובה, תראה כאן הנה כאן הם דוחפים אחד את השני, זה מגיע לאלי מוחמד שעושה עכשיו מוחמד אלי ועושה פה נוקאוט זה לא... של ליגת אלופות, היית נוסע לאיסטנבול וזה מה שהיית מקבל באווירה באצטדיונים שם המגרש הזה הפך להיות הכדור של נטע לביא, איזו קטישה שוב דין דוד, פיירו ממתין במרכז דין דוד מעלה והנה זה בא של קבוצה שדורסת כל מה שזז לידה מכבי חיפה אצילי מתחמם אבו פאני מתחמם תחשוב על עוד שני שחקנים שיכולים להיכנס פה ולדור זה שער, הנה אצילי האם אנחנו קובעים לרביעי? פיירו ממתין וזו קרן